הוא היה פה מסתבר אגב. אה, באמת? תומר, תומר אברהם, נכון? יאללה, תומר. מה העניינים, מה הכנת לנו? אוקיי, חבר'ה, נכון שלכל סטנדאפיסט שמכבד את עצמו יש לפחות קטע אחד שמכירים את הקטע הזה? אני המצאתי סוג חדש של בדיחות. במקום מכירים את הקטע הזה, זה נקרא מכירים מת. רוצים לראות בדיחה של מכירים מת? כן! לא שומע! יותר חזק, מה קרה? לא אכלתם ארוחת בוקר? כן! נגעת לו בסריטה של ערוץ הילדים. אני לא יכול, זה לפעמים, זה דדיבוק, דדיבוק. אז היה במיוחד בשבילך. אוקיי, יאללה. איתי, מכיר את... נתיב רובינזון? גדול. רוצה לראות עוד קטע שמכירים את? כן. קח שני עטים ותעשה דואט! גבירותיי ורבותיי, מכירים, פגעתי בך? פגעתי בך ממש? פגעתי בך? זו לא המטרה שלי, פגעתי בך? אם זה היה פוגע בו, הייתי... תומר, יש עוד קטעים או לא? יש עוד קטעים. בוא תעשה את הקטע הזה עוד פעם. לא, תעשי את ה... בוא נתקדם, תומר. חבר'ה, קבלו חיקוי של נפגעי הצונאמי. אוה. כשהצונאמי פגע, אז גם הרבה דגים ויצורים תת-מימיים פשוט נשטפו החוצה אל החוף. תחשבו רגע על הסבל שלהם. אתם יודעים איזה טראומה זה? רגע אחד אתה באופניים בתוך המים, רגע שני אתה ביבשה. ספר לי על זה. גבירותיי ורבותיי, חיקוי של סרטן בצונאמי. וואי, איזה גל. יו. מה זה? איפה אני? חיקוי של חומני. תומר, בוא אלה, אתה א' מוכשר. נכון, מוכשר. צפוי לך עתיד גדול בקומדיה הישראלית. אני רוצה את החיקוי סרטן, אבל אני חייב לבדוק את זה אם זה עובד עליי. בריסים. רגע, אני רואה את הכיפה כי סרטן זה לא קשר. קודם כל, להגיע לתנועה עצמה זה צריך להיות במן דילוק כזה? אז כאילו, את הסרטן המופתע, זה פשוט לצחוק. ואז כאילו ללכת מבויש כזה החוצה. כן, החוצה, אבל בלחץ, בדרום. כל פעם שאתה מטומטם. נעשה חומרים חדשים, נעשה להיפתח. איזה...